ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ערב טוב. בוא תעשה אותי. התחלת כבר? בוא תעשה אותי גם. חכה שנייה, אנחנו מדליקים נרות. אני האמת אני לא בטוח ב100% עוד שאני הולך. עוד דיפנד. בוא תעשה אותי, בוא תעשה אותי בתחנה. ברוך. מה אתה צוחק? יכול להיות, תכף נדבר על זה. נו. טובה? מי? רגע. תפסיק אילן. אלה שניים כל הזמן, נו יאללה. ברוך, בסוף אני אברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. נו, נו יאללה, טוב, נו. כבר אין לנו זמן. גמרת לצחוק. ברוך. הלאה. ברוך, שעשה ניסים עכשיו. תגיד בשקט. צלם אותו רק מתנדנד, ככה יקום מספיק. ברוך אתה אדוני אלוהינו. בשקט, אלוהינו בשקט מלך בצד. העולם שעשה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. רגע, בוא אולי תצלם אותי מחדש. הצגה חוזרת. כן, מאוד אפשר. מאוד יפה הוא שר. אולי הוא ישיר סולו את מעוז צור וזהו. טוב, בוא תעשה אותי. אתה צוחק, תתן לי דורות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו למה? אני אסיים מרגיש. וציוונו נו, להדליק של חנוכה. להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן. אמן. מה עוז? אמרתי שיש אוטו-קונטרול. אדם על פני השחור. גיבור יצחק עכשיו, נראה. איך הם מבסוטים שגם אני לא צוחק. בגלל המצלמה. נו, תסדר אותם כבר, שפחות אחד יהיה בלי צחוק. ברוך את... מה? נו? הוא צוחק, מתגלגל. צוחק מי שצוחק אחרון. די, אל תצלם אותו. חנוכה. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק. להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך נו? העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן. אז אמן.
הם הם סתם צוחקים, כמו פסיכים. נכון. אבל זה לא מצחיק. באמת לא מצחיק. ברוך.